מה שלומך גדי? יציב. מה אתה עונה ליאיר? ליאיר גולן, אנחנו נכנסנו מתוך הבנת אחריות למציאות המאוד בעייתית שמדינת ישראל נכנסה אליה ב-7 לאוקטובר. מאז אנחנו תורמים תרומה גדולה מאוד, הרבה יותר מה שניכרת לעין הציבורית, כן, יחסי ציבור. כשנחליט או כשנבין שהשיקולים שמתקבלים בממשלה הם לא השיקולים הלאומיים שמקדמים את האינטרסים הביטחוניים למדינת ישראל, נקבל את ההחלטה הנכונה והטובה למדינת ישראל, לא כתוצאה מלחץ כזה או אחר. אני מכיר אותך כמה שנים, ואני מנסה להבין איך אתה חי בשלום עם חברך לקבינט שבז לנשיא ארצות הברית. הרי בסופו של דבר הוא חבר ממשלה, הוא חבר קבינט, ואתה כחבר ממשלה, הוא מדבר גם בשמך. במציאות רגילה לא הייתי מעלה על דעתי לשבת איתו באותה ממשלה. אני מתנגד לכל מה שהאיש הזה מייצג. אני ראיתי בהכנסת מפלגה כהניסטית לממשלת ישראל כדבר חמור מאוד ולא רצוי לציבוריות הישראלית. זה קרה. אבל ב-7 לאוקטובר קרה דבר חמור מאוד, שמדינת ישראל למעשה ביום הזה ספגה את המכה הקשה ביותר מאז מלחמת העצמאות, מחדל ענק עם השפעה רחבה מאוד על החוסן הלאומי של החברה הישראלית, על הביטחון הלאומי, ולכן היה ברור לבני גנץ, היה ברור לי, שכמו שהטייסים והמפגינים בקפלן או במקומות אחרים רצים למטוסים או לטנקים, אנחנו צריכים להיכנס. התרומה שלנו מיום הכניסה שלנו ועד הרגע הזה היא תרומה רצינית מאוד, למרות הביקורת שאני שומע אותה. אין הרי אחזות בקרנות המזבח או בכוח או בכבוד או בכסף. יש פה כניסה מתוך תחושת אחריות גדולה מאוד, וכשיבדו גם הדברים, הסטנוגרמות, התרומה שלנו תראה הרבה יותר גדולה ממה שהיא נראית היום בתקשורת, כי אף אחד לא רץ ליחצן את זה. דיברתי פעם אחת במשך 4 חודשים עם התקשורת הישראלית, גם בני גנץ ממעט לדבר, אנחנו עסוקים בתרומה לביטחון המדינה. אז אני רוצה לשאול אותך בנקודה הזו, פורסם שנכנסתם אל הממשלה ולקבינט ערב החלטה גורלית, האם ישראל יוזמת מכת פתיחה בצפון, כשאתם הייתם כמו ראש הממשלה מהמתנגדים למהלך הזה? בדיעבד זה היה נכון? אז אני אענה לך, על פי הוושינגטון פוסט, אירוע כזה קרה. אם הייתה תמיכה בהתקפת מנע בחיזבאללה, למעשה היה מתממש כבר ביום הרביעי החזון של יחיא סינואר להגיע למלחמה צירית. זה היה החזון שלו, הוא היה בטוח שהוא מצית מלחמה אזורית, הוא בולם לעד את הנורמליזציה עם סעודיה, הוא מביא לכוחות הרבה יותר גדולים מעבר לחמאס נגד מדינת ישראל, ואני חושב שההחלטה להתמקד בדרום ולא בצפון הייתה החלטה נכונה מאוד מבחינה אסטרטגית, מה גם שחמאס, יחיא סינואר הקטן, הנחית על מדינת ישראל את המכה הקשה ביותר מבחינה ביטחונית מאז הקמתה. והמסר צריך להיות שמי שתוקף את מדינת ישראל, מי שכובש ומי שטובח ואונס ושורף, משלם מחיר בלתי נסבל ליכולות שלו. ולכן גם אין שום ויכוח על המשך הלחימה בחמאס עד השמדת היכולות שלו, וכל הוויכוחים והמניפולציות דרך שופרות נועדו לשרת איזה ספקולציה פוליטית. אין באמת ויכוח על העניין הזה, בטח לאנשים ששירתו ביחד 80 שנים בצה"ל. ולכן אנחנו נמצאים ואנחנו תורמים תרומה גדולה מאוד. כשנבין שאנחנו לא תורמים ולא משפיעים, נדע לקבל את ההחלטות הנכונות. אתה אומר, אנחנו תורמים תרומה גדולה מאוד, אבל הנה עוד דבר שפורסם, ב-30 בנובמבר, פעימה השביעית, ברור לנו שחמאס לא עומד לממש את הפעימה השמינית של שחרור החטופים, אתה אומר, בואו ניקח מה שיש, בואו לא נפוצץ את זה, בואו ניקח מה שיש, וזה לא קורה. יכול להיות שאיבדנו אותם לנצח? לא. מאחר וזה כבר התפרסם, היה אירוע כזה, אני חשבתי באותו ערב שנכון למצות את הפעימה יחד עם משפחת ביבס כפי שפורסם. דעתי לא התקבלה, בחלק מהפעמים דעתי מתקבלת ואני משפיע מאוד, בחלק אחר
יש רוב שחושב אחרת, ואני יודע לכבד את זה ולעבוד ולהמשיך לפעול קדימה. אנחנו לא מרימים ידיים, כמו שאמרו פה קודמיי, זה לא חייל שפועל אורך הרצועה במרכבה סימן שלוש עם נשק בעצלב. זה מאות אזרחים שחיים את החיים שלהם, סומכים על צה"ל שידע לתת להם ביטחון ולהגן עליהם, וביממה הזאת הם נלחמים על הידית ומופקרים. ולכן יש פה חובה כפולה ומכופלת להשיב אותם, גם מבחינה ערכית בסיסית, שביום הזה הפקרנו אותם ולא ידענו להגן עליהם, וגם ההבנה שלי שאי החזרה של ה-136 בהקדם למדינת ישראל תהיה עוד קין על מקבלי ההחלטות באותה תקופה וגם איפה, היום. ושוב אני מקשה, איפה אתם משפיעים? הניו יורק טיימס כותב היום שלמעלה מ-50 מהם כבר אינם בין החיים. התחושה היא שאנחנו מאבדים כל יום עוד אחד ועוד אחד. איפה אתם משפיעים כדי שכן תתממש עסקה כזו? כשאתה מודע, אני מניח, לקמפיין שמוביל ראש הממשלה באמצעות שרים אחרים נגד עסקה. טוב, אני רואה בכל ההתבטאויות מהסוג הזה דבר חמור מאוד. נשלחה משלחת ישראלית לפריז לפני 10 ימים, הניחה הצעה, המתווכות, קטר ומצרים, העבירו את זה לחמאס. חמאס עד רגע זה לא החזיר תשובה. זאת אומרת שב10 ימים האחרונים לא קרה שום דבר. הדבר היחידי שקרה הוא התבטאויות חסרות אחריות של פוליטיקאים על מספרים, על כמות מחבלים שמחזירים, כשכל זה לא מופיע במסמך, וכל זה עוד לא עלה בשיח נגדי, בהצעה נגדית של הצד השני. אנחנו צריכים להתגבר על היצר, להבין שיש פה דבר הרבה יותר גדול, לחכות לתשובה, להבין שיש עסק עם צד שני שהוא אכזר, ציני, ורוצה לקדם את החזון שלו ואת המטרות שלו. אני מזכיר לכולנו שהחזון של ארגון חמאס הוא להשמיד את מדינת ישראל ולבנות מדינה אסלאמית במקומה. והפעולה של צה"ל משרתת את המאמץ הזה של החזרת החטופים? המאמץ הצבאי הוא חשוב לצד מאמצים אחרים, מדיניים, כלכליים, לעצור את הכסף, להפעיל מנופים נוספים כדי למנוע מחמאס יכולת לחזור ולהוות מרכיב שלטוני משמעותי בחלוקת מזון, באכיפת חוק וסדר, למרות שאנחנו מבינים שכרגע יש פה מציאות מורכבת שאנחנו גם דנים בעקיפין עם השלטון הזה כדי להחזיר את החטופים. אבל אולי במה שאנחנו עושים זה לא מספיק. יש כאלה שיגידו, בואו נעצור את הסיוע, בואו נעצור את המזון, בואו נגביר את הלחץ כדי לדחוף אותם לעסקה, אם אנחנו מאבדים כל יום חטוף נוסף. הסיוע ההומניטרי זו הבטחה של ממשלת ישראל או של הקבינט לאמריקאים, אבל זה גם צורך תפקודי ישראלי, כי יש שם 2.2 מיליון אנשים שאנחנו לא היינו רוצים שהם ימותו ברעב. אבל מצד שני שייכנס המינימום הנדרש. אבל מהרגע שאנחנו יודעים בשבועיים האחרונים שחמאס השתלט על החלוקה, הייתה דרישה שלנו לעצור את זה למספר ימים כדי לוודא שזה עובר דרך גורמים אחרים שאינם חמאס. אני מקווה שזה יקרה. תגיד, שאתה יושב בישיבות ממשלה, ואנחנו מדי ערב קוראים את הסטנוגרמות המעניינות של השיחות עם הקצינים ועם הרמטכ"ל, אתה מסתכל על ממשיכי דרכך בצה"ל ואומר, זה יכול היה לקרות גם לי? אני חושב על זה, עוד פעם, זה לא יהיה הגון לתת תשובה כזאת. מה שאני כן יכול לשתף אתכם ולספר היום, מה שאי אפשר היה לעשות לפני 4 ו-5 שנים, לפני 5 שנים, במרץ 18, מגיע לשולחני מידע מודיעיני, שאותו יחיא סינואר מתכנן כל יום שישי להביא מאות אלפים לגדר, לצעוד עם שיירות לעבר הגדר הישראלית, בתוכם יש אנשי נוח'בה, אותם אלה שחדרו ליישובים, לחטוף חיילי צה"ל, לחדור ליישובים ולעשות את אותם מעשי אונס, רצח, שריפה וכו'. באותה תקופה היה מידע מודיעיני, ערכנו את צה"ל במשך 6 או 7 חודשים עם סדר כוחות משולש, שילשנו את הכוח ברצועת עזה, נתנו הוראות פתיחה באש שאפשרו מניעה, ואם אתם זוכרים את מה שהצטייר לעולם החופשי כשיירות של צעירים וצעירות שבאופן נוסטלגי
רוצים לחזור לפלסטין, זה היה חלק מתוכנית גדולה יותר, לחטוף חיילים, לחדור ליישובים ולרצוח. באותה תקופה נפצעו 27,000 פלסטינים בחצי שנה הזאת, נהרגו מאות ומנענו מהם לעשות את זה. לצערי, המידע המודיעיני הזה לא עמד לרשות צה"ל, ההיערכות המבצעית הייתה אחרת אחרי הבנייה של הגדר, וקיבלנו תוצאה רעה מאוד שראוי יהיה לבדוק ולחקור אותה ולהבין איך זה קרה. אבל בחשבון הנפש האישי שלך, הרי התוצאה של צעדות השיבה הייתה שהגברנו את הסיוע לחמאס, הבאנו כסף קטרי, טיפחנו עוד יותר את המפלצת הזאת שבסוף באה וטבחה בנו. טוב, זו אגדה של אותם מבשרי קונספציה, שמדברים כל הזמן על הקונספציה. אני יכול לומר שאני קיבלתי פיקוד על צה"ל 3-4 חודשים אחרי צוק איתן. המדיניות הייתה שלא משנה מי פועל ברצועת עזה, אנחנו תוקפים את חמאס, לא מתחשבים בארגונים האחרים, ובמשך 4 שנים היו תקיפות חוזרות ונשנות על ארגון חמאס, כולל מניעה. הייתה החלטה לאפשר לרצועת עזה רק מים, חשמל, מזון, בריאות וטיפול בביוב. לא יצא פועל אחד, לא יהיה פרויקט אחד. ככה היה במשך כל 4 שנים. ראוי לומר שבחודש האחרון שלי לתפקיד, אבו מאזן בדצמבר 18 קיצץ 35% מהתקציב לרצועת עזה. ההחלטה הייתה למלא את החלל שנוצר עבור מקבלי השכר ברצועת עזה. זה עשרות אלפי אנשים שקיבלו $100 לבן אדם, ואנחנו לא התנגדנו להביא את ה$15 מיליון האלה מקטר. הייתה פעימה אחת, וחודש אחרי זה סיימתי את תפקידי. אני שואל את עצמי גם איפה אני טעיתי, וכנראה טעיתי. מה שאני אומר, שקרה פה אירוע בסדר גודל, שזה לא טעיתי, לא טעיתי, אני מקבל אחריות, אני לא מקבל אחריות. כל נושא תפקיד, מראש הממשלה ולמטה, לסדרת הפיקוד, לא צריך לקחת אחריות, הוא קיבל אותה ביום שהוא נבחר, ביום שהוא נשבע, או ביום שהוא קיבל כתב מינוי. ולכן צריך למנות ועדת חקירה ממלכתית, שתבדוק את מה קרה ביום הזה, מה קרה בשבוע לפני, ומה קרה עשור לפני. שתבדוק עשור לפני מה הייתה המדיניות הישראלית כלפי הזירה הפלסטינית, מה הייתה המדיניות הפעלת הכוח, ותיתן תשובות חדות וברורות לגבי האירוע המטלטל ביותר שקרה במדינת ישראל מאז מלחמת העצמאות. עוד לפני ועדת החקירה, שנים אתם מסבירים, אנשי הצבא, שהתחקיר המבצעי הוא נשמת אפו של צה"ל. כמפקד, 4 חודשים אחרי אירוע כזה, לא הגיע הזמן לעשות קודם כל את התחקיר המבצעי בתוך הצבא? אין סתירה בין שני דברים. בצה"ל בעשור האחרון, לדעתי מאז צוק איתן, יש את מנגנון התחקיר המטכלי, שהוא צריך לפעול 24/7 מרגע של פתיחת מערכה. בצוק איתן עמד בראשו נועם טיבון, שאסף את החומר ובדק תוך כדי, כך היה צריך להיות גם היום, ונוהג נכון הרמטכ"ל שמנחה לעשות תחקירים כאלה. זה נקרא למידה תוך לחימה, או תחקור תוך לחימה. זה דרוש לצבא גם מול אירועים חריגים, וזה קורה. הרמטכ"ל קיבל עליו, כמו שאמרת, הוא לא היה צריך לקבל עליו, הייתה עליו את האחריות, והוא מצהיר שהאחריות מוטלת עליו. עכשיו כשאנחנו מסיימים את השלב העצים בעזה, זה הרגע להחליף את ההנהגה הצבאית שהייתה מעורבת בכישלון? אני רואה את הפיקוד של צה"ל, בעיקר את הרמטכ"ל. אני יכול לומר שהוא מתפקד בצורה טובה מאוד, נחוש מאוד, מקצועי, שקול, אחראי, ומוביל את צה"ל להישגים מצוינים. אני לא רוצה לתת לו לאחרים עצות, אני מכיר אותם, ואני משוכנע שהם יעשו את הדבר הנכון ברגע הנכון. טוב, נעשה קצת זום אאוט, כי אנחנו פה עוסקים בתפיסת הביטחון של ישראל, ואתה מעבר להיותך מזכיר צבאי של ראש הממשלה אריאל שרון, אתה גם תלמיד נאמן של בן גוריון, ואני יודע שאתה אוהב לקרוא אותו. האם 7 באוקטובר מערער את יסודות התפיסה שמלווה אותנו מאז 53, שעומדת בהתחלה עמדה על 3 רגליים, הרתעה, התראה והכרעה, נוספה לרגל ההגנה, 3 מתוכן בוודאות לא עבדו ב-7 באוקטובר, הכרעה עדיין בסימן שאלה, האם היא עדיין בתוקף? ראשית, יש ליקוי בסיסי במדינת ישראל, שלמדינת ישראל אין תפיסת ביטחון לאומי פורמלית ומעולם לא הייתה. גם המסמך שמייחסים לבן גוריון מ-53, אפשר למצוא אותו בגוגל,
זה נקרא 18 הנקודות של בן גוריון, יש שם אמירות רציניות מאוד, אבל זה לא תפיסת ביטחון. דן ניסה. וראוי, ניסה, אבל הלוואי שכולם היו מבינים את האתגרים כמוהו, הוא בנה על זה, וזה לא קרה. לדעתי נדרש למדינת ישראל תפיסת ביטחון לאומית פורמלית, כתבתי עם חבר הצעה כזאת עם פרופסור גבי סיבוני, הנחתי לפני 7 או 8 חודשים הצעה בכנסת לתפיסת ביטחון לאומי, כך שכל ממשלה תהיה חייבת לפרסם את זה. עניינית, ב7 באוקטובר מושגי היסוד של מדינת ישראל התנפצו לכל עבר. ההרתעה התנפצה, ההתראה או העליונות המודיעינית התנפצה, וההתגוננות התנפצה. המענה החמישי או השביעי של כיתות הכוננות הפך בחלק מהמקומות להיות המענה הראשון. הכישלון הצורב הזה מחייב בחינה מעמיקה של תפיסת הביטחון הלא פורמלי וקידום תפיסת ביטחון לאומי פורמלי. לצהל יש את אסטרטגיה צהל שהיא בתוקף, צריך לבדוק גם אותה, היא הופצה ב-2015, הותקנה ב-18, גם אותה צריך לבדוק, וגם את תפיסת ההגנה שלמעשה קרסה קריסה מוחלטת ביום הזה והביאה ליציאה משיווי משקל בכל המערכות במדינת ישראל, מהממשלה ועד הכוח הלוחם ברמה הטקטית. אבל בסוף, האם היא בכלל רלוונטית אל מול האיומים החדשים שאנחנו עומדים מולם, אל מול איומים שהם לא מדינתיים, הם לא צבאות אויב סדירים שיש להם הכנות וסדר פעולות, הם משהו אחר. האם ההרתעה, קודם כל, היא מושג שרלוונטי אל מול אויב כזה? הרתעה היא רלוונטית. עובדתית, אני יכול לומר שההרתעה שהושגה אחרי מלחמת לבנון השנייה, השיגה שקט. מצד שני, יש איזו תובנה אכזרית שקשה מאוד להרתיע מפני בניין כוח. אפשר להרתיע מפני הפעלת כוח. ועובדתית, נסראללה עד לפני 3 חודשים לא הפעיל מולנו כוח, והגבול היה שקט מאוד. אני יכול להגיד גם אחרי חומת מגן, למרות תקיפות חוזרות ונשנות, הייתה הרתעה, אבל במקביל היה תהליך של בניין כוח משמעותי מאוד ברצועת עזה, שאת רובו אנחנו, את חלקו הגדול, רואים עכשיו. נסראללה ב3-4 טילים ביום מצליח להחזיק את הצפון כולו מפונה מתושביו. אני מניח שאתה מבקר שם, לעבור את השער ששמו בצומת גומה היום זה כמו לעבור בשער פטמה. אתה נכנס לאזור הביטחון החדש, רק שהוא בצד הישראלי. איך יוצאים מזה? גם הכנס הזה התמקד בעיקר בדרום. יש את הגלוי ונסתר בתפיסת הביטחון. כשמדברים על עזה, צריך לזכור שיש איום גרעין איראני, שיש את האיום של חיזבאללה, שהוא גדול בסדר גודל מהאיום של חמאס, ויש גחלים לוחשות ביהודה ושומרון, שמהר מאוד אנחנו יכולים לראות הסלמה חמורה מאוד, עד כדי אינתיפאדה בטווח הזמן הקצר. עניינית, במצב שאנחנו נמצאים בה, אנחנו צריכים לחתור להגעה למציאות צבאית מתקדמת ומאפשרת ברצועת עזה, ולהבנתי זה בעניין של שבועות, להעביר חלק מהמשקל, חלק משמעותי מהמשקל צפונה, לנסות להגיע מתוך עמדה של כוח, עד כמה שזה נשמע בעייתי, לעסקת שבועים, ולטפל בשתי החזיתות במקביל, ובמידה, וזה לא יקרה, לישראל יש מודיעין משופר מאוד, ורואים את זה ביחס פעילות תקיפות מול ארגון חיזבאללה. ארגון חיזבאללה סופג פגיעה לא פשוטה מדרום לליטני, יש לו רצף של הפסדים מצטבר גם בנכסים שהוא לא אלא על דעתו שאנחנו מכירים אותם ויודעים לתקוף, היקף נפגעים, לצד העובדה החמורה מאוד שיש לנו 70-80 אלף תושבים שפונו בהחלטה שלנו. אני חושב ששגינו בהיקף הפינוי הרחב מדי, אמר את זה יאיר לפניי, ואני עושה הבחנה בין היישובים הסמוכים. בכל מקרה זה יכול להיפטר רק אם נגיע לסידורים מתקדמים שנגזרים מ-17-1 של הרחקת חיזבאללה 7-8-10 קילומטר מהגדר, בעיקר משטחי ההיערכות שלהם, הרחקה פיזית לכל המוצבים שהם בנו על הגדר, אמברגו נשק על לבנון כפי שמופיע ב-17-1, וסידורים ביטחוניים
הרבה יותר משמעותיים של כוחותינו, עד כדי הכפלת הסדק, פעילות והמשך הטיסות הישראליות הכבדות מעל לבנון, שהם מרכיב משמעותי מאוד ביכולת שלנו להבין מה קורה שם. לא רק השיבה באוקטובר גוזר עלינו צניעות בערכת המודיעין שלנו, אלא גם מה שאנחנו מוצאים בתוך עזה. ומצאנו שם תשתיות שלא הכרנו, היקפים שלא הכרנו, עומקים שלא הכרנו, וגם היום, כשאנחנו רק מגרדים את השטח הסבוך בגבול הצפון, אנחנו מגלים מתחת תשתיות אדירות שלהם. האם הלקח שלנו מעזה הוא לא הצורך להשמיד תשתיות כדי שלא יהיה להם לאן לחזור, גם בצפון? הטלת ספק וצניעות מתחייבת ממנהיגות צבאית ומנהיגות מדינית, ובטח לא לזלזל באויב. יחד עם זה, צריך לראות שלא הולכים לצד השני. יש לנו צבא חזק מאוד וגדול מאוד, בין 500,000 למיליון חיילים בחירום, שמתקרב למיליון. זאת אומרת, צה"ל הוא צבא גדול וחזק. אפשר להגדיל אותו עוד קצת? אפשר. יש לנו עליונות אווירית, אנחנו רואים את היכולת היבשתית, וככה אני חשבתי שהגדודים והחטיבות שלנו בסדיר ומילואים יודעים לפעול. מצד שני, יש לנו אויבים רבים, ואחד הדוברים לפניי דיבר על זה. הרבה פעמים כשאתה מדבר על גזרה נתונה, אתה מתעלם מהגזרות האחרות. אז אני יכול לספר לכם שגם היום האתגר ברצועת עזה הוא אתגר גדול. האתגר בלבנון הוא אתגר שהוא פי 7-10 ביכולת היום. האתגר הצירי שנמצא גם בסוריה וגם בעיראק ויורה גם מתימן, ומאחורה יש גיבוי איראני, מביא להתמודדות הרבה יותר רחבה ממלחמות העבר. ככה זה היום, וככה זה היה גם לפני 5 ו-7 שנים, וככה זה יהיה גם בעתיד. והשאלה איך מפעילים את הכוח ומה סדרי העדיפויות היא שאלה שנכונה גם היום. ואני חושב שההחלטה למצות את ההישג בעזה מתקרבת למיצוי. אנחנו נמצאים כבר בשלב ג' שמאפשר לפעול עם סדר כוחות קטן ב-70% בערך ממה שפעל לפני חודש, ולהגיע להישגים, אבל זה לוקח זמן. אני לא כתבתי ספרים על טרור, אבל נלחמתי בטרור עשרות שנים יחד עם רבים נוספים, ואני יכול להגיד את זה גם מההתנסות עם אריאל שרון כראש ממשלה. הוא הבין שזה לא אירוע של זבנג וגמרנו, היה לו את הניסיון שלו כאלוף פיקוד עם הבנה עמוקה מאוד שהטרור זו תופעה דתית, חברתית, לאומית ונוספת, שמחייבת אותנו כבר עשרות שנים, והיא תחייב אותנו עוד שנים ארוכות קדימה. כל מי שמשלה את הדור הנוכחי שעוד 3 חודשים, עוד 8 חודשים, אנחנו נחסל לגמרי את הטרור, זה נשמע טוב, הלוואי והייתי יכול לומר את זה. הטרור כתופעה תלווה את הדור שלנו ועוד דורות קדימה, והחוכמה והאתגר שלנו הוא להילחם בטרור הזה ולנצח אותו באופן כזה שהוא לא משפיע על הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, והוא מאפשר לנו לשמור על הביטחון של התושבים שלנו, על תחושת הביטחון, אבל גם על הזהות של המדינה בערכים שלה ובנושאים האחרים שאנחנו רוצים לקדם, ולא שאנחנו מטביעים עכשיו לעשורים את כל היכולות של מדינת ישראל ברצועת עזה, כמו שכמה אנשים מציעים לחזור לכבוש את כל הרצועה, לשלוט בשטח ובאוכלוסייה, להחזיר את המנהל האזרחי, וחלק לא מבוטל של 30% חושב שצריך להחזיר את ההתיישבות. חלק מהמציעים לא שירתו בצבא, הציבור שלהם לא משרת בצבא, אבל הם מגיעים לכנסים ורוצים להכניס שם עוד 2-3 אוגדות כדי שאפשר יהיה לקיים שם ביטחון. ופה השאלה שאנחנו צריכים לשאול בשנים האחרונות, גם אחרי האירוע הקשה, איזה מדינת ישראל אנחנו רוצים? איך אנחנו רוצים להמשיך ולפתח את המדינה הזאת לצד הלחימה המתמשכת בטרור, לצד לחימה בפשיעה ובתופעות לא טובות, שהייתי שמח אם הם לא מוסרים מחיינו. לקיחת טריטוריה מאויב שפתח נגדך במלחמה אכזרית היא לא נראית לך כמו עונש לגיטימי, כמו מחיר שראוי שהאויב הזה ישלם? אחרי שחמאס עשה את מה שהוא עשה בשבעה באוקטובר, המסר היה צריך להיות, והוא כזה חד וברור, שאנחנו משמידים את השלטון שלו, את היכולות הצבאיות שלו, את מרכז הכובד שלו.
יחד עם זה צריך להודות על האמת שחמאס זה רעיון, התמיכה בארגון חמאס ובמה שהוא מייצג היא ב-70-80% גם ביהודה ושומרון לצערי, ובערכים גבוהים יותר ברצועת עזה. עם זה אנחנו מתמודדים וצריך לגבות מחיר כבד, ואני חושב שהם שילמו מחיר כבד. מה שקרה ברצועת עזה לא קרה בשום מערכה אחרת, בטח ברצועה, והייתי אומר בכל מלחמות ישראל, במחיר שהאויב שילם. והמחיר הזה היה ראוי ונכון ביחס למה שהוא עשה, וצריך לעבור מסר גם לרצועת עזה וגם מסר אזורי לאויבים שלנו, שבפעם הבאה שמנהיג אחר כמו נסראללה שתכנן לעשות את אותו דבר, הוא תכנן את זה עוד הרבה לפני חמאס, הוא עוד ב-2004 הניע תוכנית של תפיסה אחרת לגמרי, שבה הוא בונה מנהרות לתוך ישראל, הוא בונה כוח מיוחד שנכנס לגליל, שכובש חלקים מהגליל ומשנה את הקורס ההיסטורי של מדינת ישראל לדורות. למעשה חמאס העתיק ולקח דפוס שהוא תכנן אותו. והמסר לאויבים שלנו, זה יכול להיות למיליציות בסוריה, זה יכול להיות נסראללה ויכול להיות אויבים אחרים, שהמחיר יהיה מחיר בלתי נסבל. ולכן השאלה אם עוצרים את המלחמה או לא, היא רק במניפולציות תקשורתיות. לא מכיר אחד בקבינט, בטח לא אנשים ששירתו כרמטכ"לים, שמעלים על דעתם שאנחנו עוצרים את המלחמה אחרי שזה קרה, בלי שהושגו מטרות המלחמה. אבל מה אתה אומר, ואתה שומע את זה בטח כמוני בגבול הצפון, לאותם מילואימניקים שאומרים, תשמע, אני כבר 4 חודשים מגויס, זה לא קל, אני לא מתלונן. תעשה לי טובה, אל תשחרר אותי עד שאתה לא מביא פה את ההישג. אל תשלח אותי הביתה ותקרא לי אחרי השבעה באוקטובר הבא שיקרה בצפון, ואל תגיד לי, בוא, אין ברירה, תצטרך להמשיך ולחיות תחת איום של 150 אלף טילים מלבנון. אני כבר פה, יש את המומנטום, בוא נשנה את המציאות. יש לי אליהם הערכת אין קץ. אני יכול לומר, כל פעם שדיברו איתי כרמטכ"ל, להציג דמות מופת. הייתי אומר, המילואימניק. אמרו לי, מי זה? הייתי אומר, המילואימניק, בלי שם. אנחנו רואים את מה שאנחנו מכירים, כל מי שמסתובב בצבא ובתרגילים, רואה את האנשים האלה ורואה את המחויבות המרשימה מאוד. יחד עם זה, מי שצריך לקבל החלטות, הם צריכים לרקוע ברגליים, מי שצריך לקבל החלטות, זה מנהיגות נבחרת אמיצה שיודעת להבחין בסדרי העדיפויות, יודעת לראות את מכלול שיקולי הביטחון הלאומי, את סדרי העדיפויות בין חזיתות. יש איום גרעין, יש איום בלבנון, יש איום ביהודה ושומרון, נתמודד עם איומים עוד שנים ארוכות קדימה, וצריך להניע את החברה הישראלית, בעיקר אחרי השנה שעברנו בשנת 23, השסע העמוק הזה, להוביל את החברה בדרך אחרת מהדרך שהלכנו בה, או יותר נכון, המדרון החלקלק שהלכנו בו, ולהציב חזון חדש, אתגרים חדשים לחברה הישראלית, ולבנות אחרי הטראומה הזאת, אבל גם אחרי השנה שעברנו, ישראל חזקה יותר, שנסתכל עוד שנה, 5-10 שנים אחורה, נגיד שהיה לנו את העוז והאומץ להחליט נכון, וזה עדיין לא סגר את הסיפור הצפוני. יכול להיות שנידרש להפעיל שם כוח. אני משוכנע לגמרי, לא בשחצנות ודברי רעב, ביכולת של צה"ל לנצח את ארגון חיזבאללה ואת לבנון, גם ביכולת אש ומודיעין מרשימה מאוד, וגם ביכולת תמרון שראינו אותה פועלת בעזה, והיא תדע לעשות בדיוק את אותם דברים גם בלבנון. ברגעים האלה שאתה מתאר של קבלת ההחלטות, כמה גל בנך נוכח בהם? איתך? נוכח. אני אמרתי ביום שהצטרפתי שאני יוצא מתוך נקודת הנחה שהבן שלי בגדוד לוחם והנכדה שלי חטופה. ככה חשבתי לפני, ככה אני חושב גם היום, ואני לא נותן לזה להשפיע על האופן שאני רואה את הדברים, למרות שעוד פעם פה ושם אני שומע ניסיונות ציניים לדעתי ומאכזבים מאוד לפצל את הקבינט ולפצל את העם. יש את אלה עם הלב הרך שרוצים רק להחזיר את החטופים הביתה ולחזור הביתה בשלום, ויש כאלה האמיצים
שרוצים ניצחון מוחלט וניצחון מוחץ. אז כולנו שותפים לרצון להחזיר את החטופים בהקדם. אנחנו מבינים שיש לזה מחירים. אני יכול להרגיע אתכם שזה לא יהיו המחירים ששולמו עבור גלעד שליט, כי אחרת נצטרך 136 אלף אסירים. יהיו כנראה מחירים לא פשוטים שצריך לקבל אותם באומץ ולהחזיר את אלה שהפקרנו בשביעי לחודש, לצד ההבנה שאנחנו ממשיכים במימוש מטרות המלחמה, ואומר להשמיד את שלטון חמאס ולהשמיד את היכולת הארגונית שלו, לא רק בעזה, אלא בעזה וביהודה ושומרון. ומה שקרה בשבעה לאוקטובר ייזכר לדורות רבים קדימה. לכן אין סיכוי שנפסיק את הלחימה בטרור ונפסיק את הלחימה בחמאס, אבל צריך לתאם ציפיות עם עצמנו, עם הציבור הישראלי, לצמצם בדברי רב ולנסות לרתום את החברה למאבק ארוך, שמניסיוננו באתגר פשוט יותר. הוא לא היה פשוט, אבל הוא פשוט יותר ביחס לעזה, זה הלחימה בטרור ב-2000 עד היום למעשה. למרות שגם אז המטרה הייתה להכריע את הרשות הפלסטינית, להשמיד את היכולות הצבאיות, שלטוניות, ארגוניות, לא היה לאף אחד את האשליה שאפשר להעלים את זה לגמרי. לקח שנתיים, שלוש, יושבים פה אנשים שפיקדו על האופרציה הזאת, בעבודה מקצועית, נחושה, תחבולנית, הצלחנו להביס את טרור המתאבדים, הצלחנו להחזיר את הביטחון, אבל לצערי מאז, סוף 2004, שהערכנו, שניצחנו את הטרור הפלסטיני, נלחמים לילה-לילה, כולל היום בלילה, בטולקרם ובג'נין ובשכם, כדי לסכל טרור. ואני חושב שהלקח המרכזי, האופרטיבי לגבי רצועת עזה, שישראל תידרש לאחריות ביטחונית גוברת ברצועת עזה, בדומה ליהודה ושומרון, ולהמשיך לפעול עוד הרבה מאוד חודשים ושנים, כדי להבטיח שמה שקרה בשבעה באוקטובר לא יקרה, ולהבטיח שמי שיחזור ליישובים, אני מקווה, בעוד חודשים, או זמן קצר יותר במרחק ובעומק, יחזור לביטחון ותחושת ביטחון אחרי האירוע הטראומטי, כי זה בסופו של דבר המבחן, והתיישבות וביטחון היו עיקרון מוביל מקום המדינה, וככה זה צריך להיות. והמבחן שלנו יהיה החזרה של היישובים האלה בביטחון, המשך פריחה שלהם וסגסוג. עוד מילה לסיום, אני חייב להגיד, אתה הזכרת את המילואים כדמות מופת, ואתה מסתובב לא מעט בשטח, ואני משתדל לעשות זה גם כמה פעמים בשבוע, וכשרואים את דמויות המופת האלה, לפעמים הם בסדיר, בנמר בעזה, ולפעמים במילואים בצפון, וכשרואים את העוצמות שיש בעם הזה, אני חושב שאתה מבין ששום דבר הוא לא מעבר לכוחנו, ואפשר באמת להכריע. אז גדי איזנקוט, תודה רבה לך. תודה שבאת.